מה הוא חושב עלייך היום? מה הוא חושב עלייך היום? כועס עלייך, כועס מאוד על זה. על מה הוא כועס? על זה שאת אישה מאוד לא פשוטה, ואת אישה שגרמת לו להרגיש. הוא בדרך כלל לא רגיל להרגיש דברים, והוא מרגיש, יש לו רגש כלפייך. אישה שמעוררת אצלו חשק מיני. אישה שגורמת לו לקום מהספה ולעשות משהו. אבל ביניכם תמיד יש חילוקי דעות, ואת זאת שמנצחת. הוא רוצה להרגיש גבר, הוא רוצה להרגיש שהוא מכתיב בקשר, שהוא קובע, ואת לוקחת ממנו את המנהיגות בקשר. כל כך קשה איתך שהוא מרגיש חולה, מרגיש שכבר אין לו כוח. אין לו כוח, מותש. רוצה אותך כמו שהיית פעם, אוהבת, לא מבקשת, תמימה, נותנת אהבה ללא סוף, ללא תנאי, כמה שיותר. והוא לא צריך להשתדל בשביל זה. וכרגע הוא מרגיש שהוא צריך לעשות השתדלות, והוא צריך ממש להתאמץ. הנה יש לכם דרישת שלום מהחתול שלי. הוא הולך לכתוב לך, הוא הולך להעביר לך מסר, ויש כאלה שכותבים ויש כאלה שמתקשרים. מפחד שאת תתני לו בוקס תמורת זה. חושק, מתגעגע לגעת בך, והוא אומר שתמיד בקשר איתך יש גורם שלישי שמפריע. עם כל זה שיש רגש כלפייך ומשיכה כלפייך, והוא גם יודע שאת גם מרגישה כלפיו, יש משהו שמאוד מאוד מפריע בתוך הקשר. מפריע לו, אצלו יש גורם שלישי, לא אצלך. ולכן הוא כל הזמן חושב מה הולך לעשות, אבל הוא מאוד איטי בהחלטות שלו. הוא יושב וחושב מה הצעד הבא שלו. מאוד מניפולטיבי, כוחני, אם הוא צריך משהו, אם הוא רוצה משהו, מאוד מאוד כוחני. והוא מאוד משתדל שאת לא תביני את זה. הוא משתדל לנהל את המשחק איתך בצורה כזאת שהוא מכאיב לך, אבל שלא תשימי לב. ואת כן שמה לב, וזה מאוד מפריע לו.